אני נפצעתי לפני כמעט 10 שנים פה בבאר שבע מטילגרד. הייתה אזעקה, רצנו ושהיינו כמה מטרים לפני הכניסה לבית של ליאור. היה את הבום הראשון, עוד שהיה אזעקה. שכבנו, ואחרי שש בומים שאז, מצחיק להגיד, שש בומים זה היה מלא, אז זה היה מלא, הרמנו את הראש וראינו שיש עדיין מלא כיפת ברזל באוויר, אז קמנו. וכמה שנים אחרי שקמנו, הגרד נפל 10 מטר מאחורינו על רכב. וואו, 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 וואו. ברמות? הרגליים שלי היו איפה שהראש שלי היה, אז אני, יש לי המון מזל. וואו, וואו. יש לי המון מזל. וכן, היום אני נשוי עם שתי ילדים וגר בעולם. אנחנו חווים הרבה דברים קשים במהלך, אני כבר 18 שנה פצוע, אני נפצעתי בפיגוע בבאר שבע, הייתי שוטר, עליתי לחלט פצועים, המחבל התפוצץ לי בפרצוף, אנחנו עוברים שבע מדורי גיהנום, כמו שהוא תיאר בלילה. נכון. בלילה זה הכי בעיה, אני כמעט, התקופה האחרונה עכשיו, ה-11 יום האחרונים, אני חלק מהזמן לקחתי את עצמי וירדתי לאילת, לא אכלתי כבר להיות פה. למה? מהלחץ, אי אפשר, אני לא יכול. שירתתי בעזה כל השנים. אוקיי. לא בתפקיד לוחם, כן? כן. משק נפגעים. כשאתנו במגב, אני גם המודיע, גם מארגן ההלוויה וגם המלווה עד היום של המשפחות. אני עדיין בשירות דרך אגב. ואתה יודע, אתה נפגש גם כשסיירתנו בעזה, אתה נפגש בהרוגים, בפצועים, באזרחים שגרו שם. וזה, אתה מתחיל להיפגע, אתה מרגיש פתאום. ואז כשסגרו את עזה, עברתי לשרת בהר חריף בגבול מצרים. שם חיכיתי שאספו אותי, כי אין עשה פנימה, ושם התעלפתי, אני רק שבא לאסוף אותי, מצא אותי מעולף. הייתי מושפע 3 ימים, חזרתי הביתה, בלי שום טיפול תרופתי, וככה זה חזר שתי בערב, מתעלף בבית, מתעלף בעבודה, מתעלף במשרד. אתה יודע, אתה לא יודע, אני לא מבין מה עובר עליי. התקנתי לבת שלי מנורה. אז החלפתי את הידיים, בלטו הצלקות שהיו פה. אוקיי. אז היא שאלה אותי, אבא, מה זה זה? אז אמרתי לה, מה זה זה? גיליתי לה, מה זה זה? סיפרתי לה. אבל את הצלקת האמיתית לא סיפרתי לה. ואני עד היום לא סיפרתי לה. זה משהו ש... היא ילדה בת 14 ואני נורא מפחד עליה. אבא שלי הוא 80% פוסט טראומה. הוא ניצול יחידי מהמלחמת יום כיפור מהפלוגה שלו. כולם נהרגו, הוא היה נהג שריון. הוא נפצע במצרים, הוא חטף טיל לתוך הטנק, כל החבר'ה שלו נהרגו לו. הוא נשאר יחידי, ניצול. כשהוא ניסה לצאת מהציר של הטנק, הראש של הקצין שלו נפל לו בידיים, זה הטראומה שלו עד היום. עדיין עם חיות טיפה, העיניים קצת היו זזות לו בפנים, והוא פשוט איבד את ההכרה שלו במקום. זה קשה. זה בן אדם שלא מוכן לצאת החוצה, מסתגר. אפילו בתור ילדים משחקי מחשב, אתה יודע, שאנחנו משחקים בהם, הוא פשוט לא יכול לשמוע את היריות האלה, עוד ונקה פשוט לסגור את הדלת וללכת לחדר אחר. אבל כן, בתקופת הלחימה גם אין לו ממד בבית. אז זה כאילו... כן, זה ממש קשה. 14 לחודש, הייתה לי נפילה מאחור הבית. ממש, נפילה, פגיעה ישירה מאחור הבית שלי. תוך בערך 30 שניות יצאתי מהממד, עליתי על ציוד מלא, כולל שכפ"ץ והכל. רציתי לסייע לאנשים, קודם כל, להציל אותם. היו שם 4 נפגעי חרדה ואחד גוף. פשוט עבדתי על אוטומט. כשחזרתי הביתה, אשתי כבר הרדימה את הילדים, הכל, התחלתי שיחזר מה עשיתי, לא הבנתי איך עשיתי את זה גם. בפרק זמן מאוד מאוד קצר של 30 שניות להתארגן, 10 דקות עבודה ולחזור. אתה מתחיל לשחזר, ואתה אומר, כאילו, איך הגעתי לפה? איך עשיתי דברים כאלה על אף המגבלה שלי גם? אף אחד לא יודע מה הם חווים אפילו ביום-יום. אני יכול לספר על עצמי ואני אגיד שהחבר'ה הצעירים האלו, אני מבין אותם, כי גם אני, אמנם אני נקרא הרכה של הקבוצה, המנחה של הקבוצה, לא יודע מה ההגדרה, אבל אני הייתי חודשיים כמעט בשבי במצרים, עם פציעה פיזית, ואני מרגיש ומבין לליבו של כל אחד מהאנשים האלו שנפצע בפעילות כזאת או אחרת וחווה את הפציעה שלו אחרי זה לאורך שנים שהיא ביום-יום. ביום שהתגייסתי נפל לנו ליד הבית. אז 10 מטר ממש ליד הבית. באותו בוקר שהתגייסתי אמרו, אם אני לא אתעורר מהשעון מעורר, אני אתעורר מהזעקה, ואם לא מהזעקה, מהפיצוץ, אני אתעורר, אין מצב שאתה לא מתגייס.
ומאותו זמן, כאילו, השכונה בגלל זה בסטרס, אף אחד לא אדיש יותר. כולם בסטרס של החיים, שם הצרכות, ואמא שלי במבצע הזה יצא מפרופורציות. אני יכול לספר פחות או יותר, כאילו, אני לפני כן הייתי רוקד ברייקדנס והיפ-הופ, זה היה הקריירה שלי, הופעתי בקליפים, הופעתי בבמות כאלה ואחרות, אחרי כדורגל. הייתי בן אדם מאוד ספורטיבי. והיה קטע כזה של שנה ומשהו, שמאז כאילו שנפצעתי, אז שנה וחצי ראשונות, כלום לא עשיתי, כאילו פשוט הייתי עושה טיפול הביתה, טיפול הביתה, טיפול הביתה, הייתי סוג של נרכב כזה, וזה היה אוכל מקרסם אותי בפנים. האב הרוחני שלנו, היה בא אליי, יושב לי פה, אומר לי, תבוא, אמרתי לו, לא, מה פתאום, אני לא יורד לכיסא גלגלים, אני עם שתי קביים, לא יורד בך. הוא אומר לי, רק תבוא, תראה. אמרתי לו, אין לי איך להגיע, אני אבוא לאסוף אותך. אני לא יודע אם זה, אם אני יכול ביום שני, יופי, זה ביום ראשון. הכניסתי לפינה, אמר, אתה מגיע, והאמא, אני אחזיר אותך גם הכל. אסף אותי, לקח אותי לפה, מאותו רגע זה היה התאהבות ממבט ראשון, התחלתי לפרוח פתאום. מהקודר הזה עם מלא עצבים וכעס וכל הדיכאון של הפציעה שלקחו לי את הפיזי, התחלתי לפרוח והתחלתי לרוץ ולהשתולל פה כמו לרוץ, כן? להתגלגל פה כמו מטורף. כן, מבחינתי זה לרוץ, כן, חד משמעי. והספורט הזה הכניס בי פשוט ניצוצות מחדש, ופתאום לחזור הביתה עייף אחרי אימון ולא אחרי טיפול או כאבים מסוימים שמתישים אותך, עייף מאימון זה סובה מטורף. כל הזקה, כן, מקפיצה אותי לשמיים. אני כבר לא יכול, אתה יודע, כל הזקה שאתה קם, אתה קם בלחץ, אתה מזיע. אני פוסט טראומה ברמה ג', חוויתי אירוע מאוד קשה, עד היום מלווה אותי, לא יושן. וזה שאתה באת היום, אתה עשית לנו שליחות, אני חושב. באמת, יישר כוח. המשפחה התאגדה לבית אצלי, כי אצלי היה ממד. ועברנו תקופות של חרדות, זה לא פשוט, תקופות של חרדות, הילדים, נכדים. והיה גם את הקטעים שאתה יוצא באזעקה, חוזר לממד, כמה דקות אחרי זה עוד פעם קום בו, תחזרו לממד. חמישה, שישה אנשים שיושנים, אחד שומע, מקפיץ את כולם. נכון. אבל אתה בערך יודע את הזמנים שהם יורים, אתה יודע שזה בצהריים, אז אתה מכין את עצמך, ואם זה בלילה אז אתה יושב. עד 12, אתה אומר, זה עוד מעט יבוא, ואז אני אכנס לישון. אז אתה מחכה, רואה טלוויזיה, מגיע השעה, אתה מתחיל לראות את הכתוביות, נכנסים, 2 בלילה קמים. אני גר בהולנד היום, איך שאתם יודעים. כל יום שני ראשון, הראשון בחודש, יש לך אזעקת, הם עושים בדיקת אזעקות, ואני יודע שבשעה 12 הולכת להיות אזעקה, ובשנייה שהיא נדלקת, אני קופץ. אצלנו יש מקלט מרוץ, אצלנו זה בתים שלפני 40-50 שנה, כל מקרה לקרה אשכרה, וזה מקלט חיצוני ממש שכונתי, שאתה חושב שכאילו מתי שיש אזעקה, זה כל השכונה רצה, גם השכונה למעלה, רצים לשם, זה מעל 50 מי שנכנסים לאותו מקלט, ואני עומד בחוץ מחכה שיעברו כולם כדי שלא יפילו אותי במדרגות, שלא יבטו לי ברגל מפאניקה וכל זה. ונכנסים עם כלבים והכל, ואתה מתכווץ רק כדי ש... כי תוך כדי הריצה למקלט, אתה רואה כבר את העירותים למעלה, את הטילים למעלה, ואתה כבר לא יודע אם זה שלנו או שלהם. אז כולך קצת בסטרס. אני אז בצוק איתן הייתי עם שתי קביים, היום אני מתהלך עם קב אחד, הייתי עם שתי קביים, הייתי רץ למקלט ונפלתי כמה פעמים במדרגות. אז כן, הייתי בתקופה מסוימת, לא מתקלח כמה ימים, כי חושש, עכשיו שתפוסתי את זה אני לא יכול לצאת. אז הייתי, כי אני יודע גם שאימא שלי לא תצא, הייתי אומר, אני יושב, מתכופף, אומר שמה ישראל ומה שיהיה יהיה. וזה בעצם קבוצה שכולה מבוססת על פצועי PTSD. כל אחד ברמת הפציעה כזאת או אחרת. ואנחנו בעצם קבוצה שנפגשת אחת לשבועיים. אנחנו לא קבוצה טיפולית, אנחנו קבוצה חברתית. לפני חודש אני נפגשתי עם קבוצה מאוד גדולה של מפקדי יחידות, אני מתנדב ביחידת חילוץ בערד, נפגשתי עם קבוצה מאוד גדולה, כ-40 איש, וביקשו ממני לספר את הסיפור של הפציעה שלי. כשאני התחלתי לספר, בעצם כל החבר'ה שם, חוץ מהחבר'ה של ערד, אף אחד לא ידע שאני פגוע פוסט-טראומה. כשאמרתי להם, הם היו נדהמים.
אומרים, אנחנו מכירים אותך כאיש אחר. אמרתי, נכון, אבל מה שאנחנו עוברים בלילה, ומה שאשתי עוברת, ומה שהמשפחה עוברת, את זה לא רואים. את זה אף אחד לא רואה את זה. זה רק אנחנו והמשפחה. ולכן באמת, באמת, בגלל זה קוראים לזה שקופים, שאף אחד לא רואה. אני אגיד דבר אחד, אנחנו פה נפגשים כל החבר'ה, פעם בשבועיים נוצר קסם. ולדעתי, ברגע שפוגשים את המחלה, המחלה נהיית קטנה יותר. אז אנחנו פוגשים הרבה פוסט-טראומה, שומעים הרבה סיפורים, נפגשים עם הרבה אנרגיה, בדיוק כמו שלי. ומפעם לפעם אני מרגישה שאני מתחזקת יותר ויותר ויותר. התחלנו את החוויה שבית הלוחם נסגר בגלל הקורונה. וכבר אחרי הקורונה, שכבר בית הלוחם נפתח, בעצם העונה, איבדנו את העונה בכדורסל והתחלנו לאלתר. ואז פתאום נכנסה המלחמה, וברגע שנכנסה המלחמה היא בעצם הרסה את כל התקווה. אחרי שחזרנו לכאן וכבר התחלנו הכל מחדש, פתאום באה המלחמה ועוד פעם בית הלוחם נסגר. וכל פעם שבית הלוחם נסגר מחדש, אנחנו בעצם בבית, לא עושים כלום. חסר לנו הספורט, חסר לנו החברה, ומרגישים את זה מאוד מאוד חזק. האמת שזה היה קשה מאוד. לא, לדעת שאין מקום שיכול לעזור, כאילו מקום שאנחנו יכולים לבוא ולהתאמן בו וליהנות מהזמן שלנו, הזמן שיש לנו ביום-יום. זה ממש מבאס, זה יכול לגרום לך, אם יש לך כל כך מרץ לבוא ולעשות, אז זה פתאום יכול להוריד אותך ממצב כזה ממש דאון, ממש למצב למטה. אני גם עושה המון חדרי כושר כדי לשמר את עצמי, כי ברגע שאני עוצר את זה, הפציעה שלי מחמירה עוד הפעם. כבר הגעתי לניווני שריר ועצרתי את זה בזכות חדרי כושר, בזכות אימונים אינטנסיביים. ברגע שסוגר לי את המקום, אתה מאוד מגביל אותי גם. בתקופת המלחמה היה קשה בלי בית הלוחם. לבוא לפה, אני גם מתאמן בכדורסל, יש לנו איזו מוצאת כדורסל בית הלוחם. כל התקופה הבית הלוחם היה סגור. זה גם מעבר לחדרי כושר ולבריכה וזה, זה גם חבר'ה שהתארגנו ביחד, חבר'ה שהם כבר חברים אחד עם השני, איזה מין יש איזה פרלמנט כזה כל הזמן שמדברים, צוחקים. פשוט חוויה נהדרת, לראות את אותם אנשים שהיה כיף לבוא ולהיות איתם ביום-יום, החברים האלה שהיו חסרים במערך כל התקופה הזאת, ובכללי, זה מחזיר לך את האורח חיים, האורח חיים הטוב. אני יכול להגיד שאני בשנים 15-20 שנה האחרונות שאני מטופל, אין, שינוי אדיר, החזירו לי חזרה הרבה דברים שלא היו לי, אני לא ידעתי מה זה רגש. אנחנו נלחמים כדי שהצעירים האלה לא יסבלו כמו שאנחנו, שלקח לנו 20 שנה ועשו לנו טובה שהכירו בנו. האנשים האלה צריך להכיר בהם מיידית, לעזור להם, לטפל בהם, לתת להם את הטיפולים עם הרופאים הכי טובים שיש, לא להזניח אותם. לולי האנשים האלה, אנחנו לא יודע איפה היינו היום, וצריך להכיר להם את התודעה הזאת, צריך להעריך אותם עד אין סוף, באמת שעד אין סוף. ואם הם תרמו את חלקם, אז לא רק בגלל שהוא אבא שלי, אז זה גם הזמן שלנו לתרום את החלק שלנו להם, ולהעריך אותם ולתת להם את הרגשה שהם לא נפצעו לחינם, והם לא עברו את כל הדברים האלה לחינם.